תסתכלו אתם יותר יודעים לגבי התוצר, אבל זה לא העניין, זה לא הנקודה. נכון. מה שחשוב זה הדרך והסדר והארגון שיש במשחק. וכמובן שמבחינת כיבוש שערים זה חשוב מאוד במשחק והטוטו, ששחקנים יוצרים מומנטום, ואז התחרות היא קשה יותר, יותר טובה מבחינתי. אני מאוד מרוצה מאיך שהקבוצה היום שיחקה, כמובן שגם מצבי ההפקעה שהיו לנו ומהשערים עצמם, הרבה מהלכי כדורגל יפים וטובים, יש אבל עוד הרבה מה לשפר. אם היינו בסוף העונה, אולי היית יכול להגיד שבזבזנו, לפני אוטוטו מתחילים את העונה בשבוע הבא, וכהכנה, האמת אנחנו, היו חסרים לנו במשחקים הקודמים הרבה שערים מהמצבים שהגענו. אבל כדורגל, יש משחקים שאתה מגיע למעל 10 מצבים ולא חובש, ויש משחקים שאתה מגיע לאותה כמות ואתה מצליח לכבוש גם 5-6 שערים. מה שחשוב זה הקבוצה. הקבוצה נראית טוב, הקבוצה מאורגנת, מסודרת, יש הרבה מהלכים יפים, הקהל נהנה, וזו איזושהי התקדמות טובה. אם אתה משווה את זה לדרבי שהיה, שקצת... דרבי מולאקו גם. כן, בגלל ש... לא כבשנו. כל שעברו הדקות אז הם גם כן יצאו יותר קדימה והעיזו גם כן לבוא מהגל השני. אז אנחנו צריכים, אני בעד זה, אבל אנחנו צריכים לדעת לעבוד על זה יותר טוב, כי כשבלם יוצא קדימה צריכה להיות סגירה של אחד המגנים, והוא אמור לשחק בתור בלם במצב כזה. אבל אתה יודע, זה תחילת העונה, אז אנחנו מתרגלים, אבל אני בעד שיש לך יכולת הרתעה גם במצבים כאלה שהבלמים מדי פעם מצטרפים. שיש פה הרבה שחקנים במכבי חיפה איכותיים וטובים ומוכשרים, ואליהם צריך לצרף כמה שחקנים, לא הרבה. ולזה התכוונתי, כשאתה רואה עכשיו שזה מתחיל להיפתח ושחקנים מתחילים להראות את היכולת שלהם, אם זה ורד, אם זה גולסה, קטן כמובן. בכלל, לא רוצה לפספס מישהו, אבל בכלל אני חושב שכולם היום נראו טוב, אבל חבר'ה, כמו שלא איבדנו פרופורציות אחרי טקו שעשינו, אז אנחנו גם לא יוצאים מגדרנו אחרי ניצחון כזה. זה חלק מההכנה, כמו שהם מתכוננים אלינו, אנחנו מתכוננים אליהם, ואנחנו נשב ונראה מחר את המשחק ונלמד, אחרי גם ראיתי גם את המשחקים הקודמים שלהם, וזה חלק מההכנה של קבוצות כדורגל לפני כל משחק. זה המאני טיים, ואם יש התרגשות ומתח במשחקי גביע הטוטו, זה לא דומה לליגה. כי באמת אני את משחקי גביעת אותו לוקח כמשחקי אימון וכמשחקי הכנה לליגה, והדבר האמיתי מתחיל בשבת הקרובה. אני מאוד שמח, אני כמובן שמרוצה מאיך שהקבוצה נראית לתחילת העונה. Wonderful fans, so I'm happy, it's a good start for the guys and for me, and we won and we showed everyone we can, we're still the best מכבי חיפה, and we win 6-0, and it's good for me, and it's a good start for me. I can't comment too much about מכבי תל אביב, because it's a different game. We need to concentrate and we start from training and going forward we will build on מכבי תל אביב, nothing else, nothing more. אני מאוד נהנה לשחק בקבוצה הזאת, עם אוהדים כאלה. אתה יודע, בסך הכל זה משחקים ראשונים, העונה עוד ארוכה, אני מקווה לשמור על יציבות ולהיות טוב במשך כל העונה. חן, מה אתה אומר על דינו שפה עומד לידך? אז נראה שהוא תוסף את כוח משמעותית מאוד. הוא נתענה באנגלית שהוא יבין. אני יכול, אל זלזל. הוא חלוץ מאוד טוב, אני מאוד שמח שהיום הוא נתן שתי גולים, זה יעזור מאוד לביטחון שלו ולנו כקבוצה. וזהו, תנו לו שקט, תנו לו לעשות העבודה שלו, ואני מאמין שהוא יהיה בסדר גמור. אכן, אבנון עם בספין נתניה, he's a good player. He's a good player. He's a good player. He's a player that has an eye for goal. So I'm happy he gave me the first assist to put goal and a good start for me, and I'm happy for that. Thanks. כן, זה משחק קשה מאוד. מכבי תל אביב קבוצה מצוינת. גם אנחנו קבוצה חזקה, יהיה משחק טוב. אנחנו נבוא צנועים, נעבוד קשה, נבוא מוכנים. ואני מאמין שיהיה בסדר בעזרת השם. איך התחושות לקראת פתיחת העונה? כיף, כיף. זה כיף לפתוח את העונה, במיוחד שהיום עשינו משחק הכנה אחרון טוב לליגה. זהו, מחכים לפתוח ברגל ימין בעזרת השם. Yeah, it's a different team. As I said before, Maccabi Haifa is a big team in Israel. And for all due respect to Bnei Yehuda, and I'm happy that they brought me here. So for me, it's keeping the good work as a team and Maccabi Haifa. Nothing more, nothing less, as I said.